שלום לכם, בוקר טוב, ברוכים הבאים לוועידת החינוך של שנת 2024 של עכשיו 14. אנחנו בשנה מורכבת שבה כל המערכות במדינה עברו טלטלה וגם מערכת החינוך. אנחנו בוועידה הזו בשעות הקרובות נהיה גם עם שר החינוך, גם עם אנשי חינוך ואקדמיה, עם מורים, מורות ותלמידים, ונשמע מהם על ההתמודדות שלהם, על האתגרים וגם על ההזדמנויות שמביאה איתה השנה המורכבת הזאת. נדבר גם על חופש הביטוי באקדמיה, נדבר גם על החינוך למסורת ומורשת, כל הדברים האלה בשעות הקרובות. ותצטרפו אלינו, כי החינוך זה הדבר החשוב ביותר, כמו שאמר יאנוש קורצ'אק, הדואג לשנים משקיע בחינוך. שלום לשר החינוך יואב קיש. שלום, בוקר. תודה שהצטרפת אלינו. ראשית אני רוצה לשאול אותך, כשר חינוך תמיד זה הרבה עול והרבה אחריות, ופתיחת שנת לימודים זה תמיד ככה רגע המכריע, אבל בשנה כזאת, תספר לי קצת על על הימים שלך. אתגרים, זה אתגר עצום. אנחנו בשנת מלחמה, שבאופן טבעי יש לה מחירים כואבים מאוד, ובוודאי במערכת החינוך. אני חושב שהצלחנו עם המון עבודה, את יודעת, אולי זה אפילו הזדמנות להגיד גם באמת את הערכה הרבה והתודה לאנשי ההוראה, אנשי החינוך, בכל הגילאים, הגננות, הגננים, המורים, המנהלים, כל המערכת שפשוט בשנה הזו, כולם התגייסו לתת את המענים, ואני מסיר בפניהם את הכובע. אנחנו הצלחנו לחזור, להניע את המערכת בעצם מאותו יום קשה של השבעה באוקטובר, ועברנו הרבה מאוד אתגרים, בנינו בתי ספר חדשים. הייתם צריכים לעשות המון המון התאמות. באופן כללי, אני חושבת שמערכות ציבוריות קשה להם עם גמישות. בטח מערכת החינוך, שזאת חתיכת ספינה נושאת מטוסים ענקית, כלומר, זה דבר שאתה לא יכול מאוד מהר להזיז אותה. איך הצלחתם בכל זאת לתמרן? אני כבר בשבוע הראשון, ממש בישיבות הראשונות של כל הנהלה, אמרתי לכולם, אנחנו, מה שהיה רגיל, שכחנו מזה. אנחנו בחירום, אנחנו לא, שום מגבלה לא תעצור אותנו, צריך לעשות את מה שצריך בשביל לתמוך במפונים, במשפחות שעברו את האסון הנורא, לתת מסגרות, להביא תקציבים, והתגייסנו, ואני אומר לך, כולם התגייסו לאירוע הזה, ועשינו את הדברים אחרת. לא חיכינו לבעיות הבירוקרטיות. קודם כל, עשה ואחר כך תטפל. הקמנו בתי ספר בקצב C, שלא היה דבר כזה. הקמנו פנימיה תוך חודש, מהרגע שביקשו ילדי נופי הבשור, כיתה י' ב', שהייתה מפוזרת בכל הארץ, באמת, עקב הפינוי, עם סיפורים כואבים, עם מורה שעדיין עוד הייתה בשבי, וילדה שנפלה להם, ביקשו להיות בפנימיה, תוך חודש הקמנו פנימיה, הם סיימו את השנה בפנימיה ביחד. דרך אגב, אם את שואלת אותי, הדבר שהכי חיזק והכי מחזק את עם ישראל זה הביחד. מהקהילה הקטנה, שנפגעה ועכשיו היא יכולה להיות עוד פעם ביחד, לבין עם ישראל כולו. להיות ביחד זה האירוע שמחזק אותנו ויכול לאפשר לנו לנצח. התפקיד שלך הוא להוביל מערכת כזאת גדולה. אבל רגע, אני רוצה לשים אותך בצד ברשותך ולאפשר לך להגיד לי איך אתה ראית את השטח. כי אני בטוחה שהייתה המון המון יצירתיות מהשטח, ממורים, ממנהלים, ממפקחים. כי המשרד לא יכול להגיע לכל יישוב ולכל, בהתחלה גם היו חודשי מלחמה, שבהם בכלל בתי ספר היו צריכים איכשהו לתפל. תגיד לי מה, איך אתה רואה את השטח. תראי, בסוף בשטח, מה גילית על האנשים? אני אגיד לך מה ראיתי. אני ראיתי את המורה, שיש לה שלושה ילדים קטנים בבית, ובעלה במילואים, והיא עם כל הקושי יוצאת למסגרת ומלמדת ומסתדרת, ופעם זו הסבתא ופעם זה. והחיבור הזה של כל אחד באמת מאותו מנגנון של מערכת החינוך למחויבות של להגיע ולהיות עם הילדים, בין אם זה ילדי גן לתיכוניסטים, החיבור הזה והמחויבות האישית, שאני ראיתי את זה אצל כל המורים, אצל המנהלים, אצל כולם, זה דבר מדהים. בלי הדבר הזה לא היינו מצליחים לעשות את זה. אנחנו מדברים הרבה על סיפורי גבורה סביב השביעי באוקטובר, ובמידה רבה אנשי החינוך ונשות החינוך בעיקר, שהחזיקו את כל המערכת הזאת, הן לא פחות גיבורות. חד משמעית. תראה, אני יכול להגיד שבאמת האתגר הוא מערכת הביטחון, זה ברור, המלחמה זה האתגר הראשון. האתגר השני זה מערכת החינוך שהתגייסה
נתתי לך דוגמה אחת קטנה, אני יכול לתת לך דוגמה שבאילת היו לנו עשרות אלפי מפונים, ילדים שהיה צריך להקים מערכת. פניתי לאחת מהבחירות שהיו במשרד החינוך שיצאה לפנסיה. אמרתי לה, בואי תעברי לאילת, תקים את כל האירוע ותדאגי. הקמנו מנהל חדש באילת, היא הגיעה עם צוות שלם, ובאמת אנשים עזבו את הכל, עברו לאילת, בנקודת הזמן ההיא זה היה הכרחי, ויכולנו, והקמנו עשרות, באמת, מסגרות מכלום. יש שם עד היום מסגרות פעולות. הקמנו שם בתי ספר, דאגנו לכל ילד שהגיע שיהיה לו מסגרת, בין אם זה מעונות יום במלונות עצמם, לבין אם תיכונים שהלכו ולמדו בתיכון. כל האירוע הזה לא היה קורה בלי התגייסות של כולם, וההתגייסות הזו זה הדבר המדהים שראיתי. אנחנו באירוע מתמשך. אנחנו לקראת עוד שנה שבה יש מפונים בצפון, בדרום. איך אתה רואה, איך אתם נערכים, חוסר הוודאות הוא דבר שמאוד קשה להתמודד, גם למבוגרים ובטח לילדים. קודם כל, אני מפריד היום בין הצפון לדרום. באמת התחלנו עם תמונה הכי קשה בדרום של הטבח, אבל היום אנחנו במציאות אחרת. למעשה, מלבד הקהילות שבאמת סבלו הכי הרבה, כמו בערי וניר עוז ונחל עוז, כמעט כל הקהילות האחרות כולם חזרו. לחלקן פתחנו בתי ספר אורפיים, והדרום, אם את מסתכלת, הוא במעל 85% שכבר חזרו לבתים, והכל עובד. יש לנו עדיין גם משימות לא פשוטות. אנחנו עכשיו את כפר עזה, למשל, מעבירים משפעים חזרה, ופתחנו להם בית ספר ברוחמה, עם ילדי רוחמה. יש לנו את ילדי בערי, שעוזבים את מלון דיוויד. הם היו שנה, קהילה שלמה במלון דיוויד, עוזבים לחצרים שבנו קרווילות לכל המשפחות, ושם הם משתלבים במערכת החינוך. זאת אומרת, יש פה מהלך מאוד משמעותי של להחזיר את כולם לדרום, לאזורים, ומי שיכול לבתים, לבתים. זה אירוע אחד, באמת של תקומה, ואני אומר, יש שם הישגים וכוח ועוצמה אדירה. אני היום מתמקד בצפון, מכיוון שבעיניי הצפון זה האתגר הכי קשה. גם בגלל חוסר הוודאות, גם המפונים, דרך אגב, מקבלים מענים. אנחנו, עם כל הקושי של הפינוי, אנחנו דואגים למענים. יש היום קושי נוסף, וזה קו העימות. חיזבאללה פשוט מעריך את הירי. בהתחלה הוא ירה רק על האזורים המפונים, כבר חודשים ארוכים שהוא יורה על קו עימות, ומייצר סיטואציות קשות מאוד, שבמסגרתן, גם אם הלכת אחורה, הרי הוא תמיד יכול להעריך את הקו, אתה נמצא באזור שיכול להיות חשוף, אתה צריך להיות ממוגן, הסעות, אתגרים עצומים שאנחנו מטפלים בהם היום. אז תכף נחזור לתפקיד שלך כשר חינוך ואיך אתה דואג לצפון מהבחינה של בתי הספר, אבל אולי רגע ננצל את העובדה שאתה גם שר בממשלה הזו וטייס קרב לשעבר. התפיסה הביטחונית שלך היא חשובה בהקשר של הצפון. אני מדברת המון עם מפונים בצפון, שבעיניי מגלים עוצמה וגבורה וחוסן אחרי שנה, שזה דבר לא מובן מאליו בכלל, ומתקשים לזכור דירות, וכי אין, לא ברור להם לכמה זמן וכולי. והציפייה שלהם מהממשלה זה לחתור להכרעה, להכרעת האירוע הזה, ומרגישים שיש איזשהו דשדוש. מה אתה חושב? קודם כל, הם צודקים. צודקים בדרישה להכרעה. אני אומר את זה גם, אמרתי את זה כבר בתקופה ארוכה, שאנחנו מחויבים להחזיר את הביטחון, ואני לא רואה שום דרך להחזיר את הביטחון לולא כניסה למערכה עצימה מול לבנון וחיזבאללה. אמרתי את זה גם לראש הממשלה וגם לשר הביטחון, ואני אומר את זה גם בממשלה, ואני חושב שזה מהלך שמדינת ישראל מחויבת אליו. המתנה היא שגיאה? אני חושב שעכשיו אסור להמתין. המתנה בתחילת הדרך לא הייתה שגיאה, כי לא היה רצון וצדק מבצעי ללכת לאירוע שיערב את ישראל בשתי גזרות פעילות. הלחימה בעזה עדיין לחימה משמעותית, אבל הלחימה העצימה קצת ירדה ומאפשר לצהל להעביר כוחות ומה שנקרא תשומת לב לאזור אחר. אנחנו היום בנקודת מפנה לתפיסתי בהיערכות של צהל ללחימה הכלל גזרתית. לא צריך לשכוח, יש לנו גם את יהודה ושומרון ואיראן וחוטים, ויש מורכבות מאוד גדולה. היום הדבר הדחוף שמחייב, אני אומר עוד פעם, לחימה עצימה מול לבנון ומול חיזבאללה, זה הגזרה הצפונית. למה לדעתך אנחנו לא הולכים לשם? תראה, אני לא יודע להגיד מתי זה יקרה, כי אנחנו גם לא נכין את חיזבאללה ליום שזה יקרה. אני חושב שאנחנו בתקופה מאוד מתוחה שזה יכול לקרות בימים ממש, תוך כן, אבל אתה אומר דעתי שהיום צריך לעשות את זה, והממשלה כרגע, ככל הנראה, גם עמדת שר הביטחון, וגם עמדת ראש הממשלה, שניהם חברי, בעצם שר ביטחון חבר ליכוד,
אומרים לא. אז נקודת הזמן הנוכחית זה בעיקר בגלל מתווה החטופים. מנסים לראות האם אפשר להשיג מתווה, ויש פה כמובן לחץ בינלאומי ואמריקאים, שבאינטרס גם של ישראל, זה אם ניתן להשיג החזרת חטופים תוך שמירה על הקווים האדומים שלנו, אני חושב שזה הדבר בעדיפות, ולכן האירוע הזה כרגע ממקד את מירב התשומת לב. נכון, אבל אנחנו בערך... אבל גם זה, אם זה יקרה, התשומת לב תלך מיד ללבנון. אני אומר את זה בצורה הכי ברורה, אנחנו מחויבים למקום הזה, לתושבים שלנו, לעובדה שהם עדיין מפונים עם כזו אי-וודאות, ושיש ירי מסיבי עדיין על קו העימות. את שואלת מתי? אני מניח שזה לא הרבה זמן. יש פה, ברמת השיקולים, צריך להבין, את השיקול הבינלאומי-מדיני, השיקול של הערכות הצבא, חימושים, הרבה דברים אתה מאמין באיזשהו הסכם, הסדר עם חיזבאללה? תראי, מתישהו נצטרך להגיע לזה, אבל אני קודם אומר, המשימה היא להקות בחיזבאללה, ביכולות שלו, לוודא שהוא לא יושב על הגבול, לוודא שהוא כבר היום לקח הרבה אחורה ורוב כוחותיו מעבר לליטני. אנחנו צריכים לוודא שזה המצב. יכול להיות, וכנראה לא יהיה ברירה בסוף גם להגיע להסכם עם לבנון ואיזשהו מעטפת בינלאומית, אבל אני לא רואה מצב שאנחנו יכולים להשאיר אותו מחומש כמו שהוא היום. בכל הסכם שהוא, אם אתה מאפשר לאזרחים לחזור בחזרה, להיות קרובים לקו הגבול, חיזבאללה ינצל את זה וייכנס בחזרה. אנחנו כבר סבנו מהבטחות של חיזבאללה, אנחנו לא מאמינים להם. אנחנו לא מאמינים לחמאס. אנחנו יודעים שכל אפשרות שתינתן להם, הם יעשו את זה כדי להתחמש מחדש. אז השאלה אם ישראל צריכה לחתור לכך שיהיה אזור חיץ מוחלט שבו אין בכלל אנשים, במרחק של 10 קילומטרים מהגבול. אני לא חושב שנכון להיכנס לפרטי הסכם כאלה או אחרים, אם יהיו עם לבנון וחיזבאללה. הנושא שאת אמרת הוא חד משמעית ברור. הרי היה לנו את החלטת 1701 שלא יצא מן שום דבר, ואין טעם לעשות טריפלי על הדבר הזה. חייב להיות שינוי ברור. בוא נגיד, מבחינת יעדים, היעדים שלהם צודקים, זה להזיז את חיזבאללה מעבר לליטני ושלא ישבו על הגבול. דה פקטו זה לא קרה. כל מתווה או כל הסכם שלא יהיה, חייב לוודא שלא חוזרים על הטעות הזו. יכול להיות שאנחנו צריכים שוב לכבוש את דרום לבנון? אני לא חושב שזה גם נכון שאני אתייחס לזה עכשיו. יכול להיות שיהיו כניסות קרקעיות וכניסה עם, מה שנקרא, תמרון משמעותי בלבנון. בראייה ארוכת טווח צריך למצוא הסדר שיאפשר לשמר גבול ללא חשש של פריצות לכיוון. שאלה אחרונה בהיבט הזה, אתה חושב שהנסיגה מדרום לבנון הייתה טעות בדיעבד? אני חושב שדרך הנסיגה הייתה טעות, ואני חושב שזה לימד אותנו הרבה, ואני חושב שאסור לחזור על טעויות שכאלה, וגם בהסתכלות על עזה בעניין הזה. אנחנו נהיה חייבים גם בעזה להמשיך לשלוט ביטחונית, להיכנס, לוודא שחמאס או גורותיו או כל ארגון אחר שרוצה לקרוא להשמדת ישראל לא יהיה קיים ולא ישלוט בעזה, ובעניין הזה לשאלתך, היציאה כפי שהייתה, הייתה טעות. האם נכון להישאר לאורך טווח? שם זו גם שאלה שאני לא בהכרח מסכים איתה, אבל צריך לנהל את הדבר הזה. טוב, נחזור לענייני חינוך. אז דיברת על כך שאתם נערכים גם באזור קו עימות, אלה שעכשיו נמצאים ועדיין יורים עליהם. אנחנו יודעים שהייתה רקטה שפגע בגן ילדים בקיבוץ לוחמי הגטאות. במזל לא היה שם נפגעים בנפש. אז איך עושים את זה, אם אנחנו לא רוצים להיות באמת בסיטואציה של איזושהי טראומה מתמשכת שילדים נמצאים כל הזמן תחת מלחמה? אנחנו פועלים בעניין הזה לפי הנחיות פיקוד העורף. וההנחיות הן מבוססות לפי המרחק, זמן התגובה והיכולת להגיע למיגון. אנחנו לא נאפשר מוסדות לימוד או כניסה למוסדות לימוד שאין בהם את היכולת להגיע בזמן למיגון. לכן חלק מהמקומות באמת מתבצעים בתוך מקלטים לצערי, שזה לא אידיאלי, אבל זה קורה. וחלק מהמקומות בנינו את מה שנקרא מתווה עורפי. יש לכם בעיות של תקציבים? למשל, העיר צפת, הייתם רוצים לשים מיגונית בכל, ליד כל כיתה וכולי, אתם... אני לא חושב שצריך למגן את עצמנו לדעת, זה גם אירוע שבסוף תקציבית מדינת ישראל לא בטוח שיכולה לעמוד בו. כן צריך לדעת שיש מספיק מענים במקומות האסטרטגיים, וככל שאתה באמת מתרחק פנימה, יש יותר זמן הגעה. היה לנו את זה, אם את זוכרת, בתחילת הלחימה עם עזה, שבתי ספר התנהלו לפי כמות הילדים שיכולים להיכנס תוך פרק זמן למיגון. דרך אגב, אנחנו יכולים למצוא את עצמנו, כמו שדיברנו, עם מלחמה עם לבנון, צריך להבין, זו מלחמה לא פשוטה, יהיו גם מחירים לעורף. אנחנו צריך לחזור למודל ההתגוננות, לראות מה המרחק, מה הזמן, איזה מיגונים יש. אנחנו משקיעים הרבה מאוד במיגונים,
דרך אגב, בעיקר בקו האימות, איפה שהזמן תגובה הוא מאוד נמוך, ואנחנו בנינו עכשיו כמענה למתווה האורפי באמת, בהשקעה של 140 מיליון שקלים, בתי ספר, מסגרות חדשות לאותם מפונים, ובשביל להוריד את כולם דרומה, שיהיה מספיק ממוגן, זה מספיק רחוק. כלומר, מה זה המתווה האורפי? זה אומר שבמידה ויש... כך פותחים את שנת הלימודים הקרובה. ככה פותחים. אז מה שאני שואלת זה, בשביעי באוקטובר הופתענו והיה צריך לארגן אדו. כשאנחנו מדברים על מלחמה ואנחנו יודעים שתהיה תגובה עצימה, השאלה אם יש איזושהי תוכנית בשיתוף פיקוד העורף להשגה אולי עוד יותר לאחור של... בוא נפריד בין שני דברים. במצב הנוכחי, התוכנית שבנינו וההשקעות שעשינו נועדו לתת מענה למצב הזה. Mm-hmm. של בעצם הרחקת הילדים עם מיגונים ועם מענה, כמו שאמרת, שיהיה לכל ילד וילדה מקום, בית ספר, גן, כיתה, מורה, זה קורה, זה אנחנו כך נערכים לפתוח את השנה. במידה ויש לחימה עצימה מול לבנון, האירוע הוא אירוע אחר. צריך להבין, זה כולל אזורים שאנחנו כיום לא מסתכלים עליהם בקו עימות. אז מה התוכניות להם? ואז יש... אם את זוכרת אותה מפה שחילקנו אותה לפי צבעים, איפה אפשר, איפה לא, זה אנחנו ננהל את זה באופן שוטף יחד עם פיקוד העורף. זאת אומרת, יש תוכנית מגירה מוכנה. יש תוכנית, היא כוללת גם למידה מרחוק במידה וצריך, בוודאי לתיכונים. היא כוללת פינויים אולי חלקם יותר נרחבים שנצטרך לעשות. יש תוכנית שלמה והכל בתלות באיום, ואין ספק שצהל יצטרך להקות בלבנון ולהקות בחיזבאללה, ולייצר מציאות בשטח שתהיה שונה ממה שיש. טוב, יש לנו הרבה דברים שהם בחוסר ודאות, אבל דבר אחד חוזר על עצמו מדי שנה, וזה איומי שביתת המורים. אז יש לכל אחד, תפיסת המציאות לא משתנה. אני צוחקת כמובן, אבל... צוחקת במקום לפקוט, מה שנקרא. כן, מה אני זה? אני אגיד בצורה מאוד ברורה. קודם כל, בעיניי, זה חוסר אחריות ממדרגה ראשונה. ראיתי את ההודעה שהוציא רן ארז ממש לאחרונה, שהוא הולך לשבות. בעיניי, זה דבר שאסור שיקרה. אני מסתכל על זה, אני אומר, זה אולי חלק מהמסע ומתן, אבל חד משמעית, השנה חייבת להיפתח, הסכם צריך להיחתם. אנחנו שמרנו את כל המסגרות הכספיות מהאוצר, למרות שזו שנה קשה, עם קיצוצים ושנת מלחמה. מה הדרישה שלו בעצם, שאתה לא יכול עכשיו להגיד לו, אוקיי, הנה זה... אני אומר לך ש... אני ישבתי במסע ומתן עכשיו 4 שבועות ברצף, עם רן ועם הצוותים, ולצערי הוויכוח היום הוא כספי שלא צריך להיות, כי יש מענה מאוד מכובד לדרישות המורים, גם בעלת שכר של 2,000 שקלים לכל מורה, שזה פרוס על 3 שנים, אבל כולל העלאת שכר מיידית החל מהראשון לספטמבר, כולל גם מענק שנוכל לתת בראשון לספטמבר. יש פה באמת מענה רחב לכל דרישות המורים. אז על מה עומדת המחלוקת? הוא רוצה עוד פה ועוד שם ועוד כל מיני, יש שאלה גם כלפי... נושא של חוזים אישיים, למרות שאני חשבתי שזה המהות, אבל מסתבר שזה לא המהות, כי מתווכחים איתנו על דברים אחרים. בסך הכל אפשר להגיע להסכם, לא רק אפשר, אנחנו חייבים, ואני גם מוציא מפה קריאה לכל השותפים, האוצר, ארגון המורים והשלטון המקומי, להמשיך ולעשות הכל כדי שבראשון לספטמבר נגיע להסכם. אומר הנרס בין השאר, למשרד החינוך אין סי בעניין, זה האוצר שלא מאפשר. והאוצר מעדיף שלא להיות השוטר הרע, ולכן אנחנו בעצם בסיטואציה כזאת של מריחת זמן ואין תשובות. תראי, הוא צודק בזה שבסוף ההסכם נחתם בין ארגון המורים לאוצר, והשלטון המקומי הוא גם צד לביצוע. אנחנו כמשרד החינוך נותנים מעין איזשהו, נקרא לזה, מנסה להיות המבוגר האחראי בחדר. אני חושב שאפשר להגיע להסכם, אני אומר את זה עוד פעם, כל צד מנסה היום למקסם, ככה אני מרגיש, זה לא נכון להיות באירוע הזה, היה צריך לגמור את זה, אבל כנראה באופן טבעי זה מתגלגל לימים האחרונים של סוף החודש, ואני מקווה שנגיע אליהם עם הסכם. עוד נושא, שתפוח אדמה חם, לוהט שככה הוא עבר במשך השנים, וזה נושא לימודי הליבה במגזר החרדי. אולי צריך להגיד, כי יש הרבה בורות בעיניי בעניין הזה, שאנשים ידעו שבנות במגזר החרדי לומדות לימודי ליבה, עד כיתה י"ב. אין בעיה שם, נכון? בעצם, וגם ילדים ביסודי, בעצם הבעיה, רוב הילדים ביסודי, הבנים, בעצם הבעיה היא, המקום שבו צריך לתת עוד, זה דווקא
בנים במה שנקרא בישיבות הקטנות, בגילי תיכון. אנחנו כרגע מטפלים בגילאים א' עד ח'. ואני חייב לומר לך קודם כל שיש הצלחה מאוד גדולה לחינוך הממלכתי חרדי הרשמי, הממ"ח מה שנקרא. אנחנו פותחים השנה, סומכים ב-50%. וואו, כמה בתי ספר יהיו? יש מעל 20 בתי ספר חדשים, עם כניסה של כ-8,000 תלמידים, כולל חסידויות ממוסדות פטור למיניהם, שבכלל רוצים ללמוד ליבה, לא עסקו, ואנחנו עכשיו מכניסים אותם לתוך הממ"ח. בעיניי זה הליך מבורך, זו הזדמנות מדהימה, וזה הכל קורה בגלל המומנטום הזה של הכניסה למה שנקרא אופק חדש. במילה, אופק חדש זה תוכנית מאוד ותיקה בחינוך הרשמי, שמתגמלת את המורים לפי ההשכלה וההכשרה שלהם, ומשביחים את עצמם לאורך כל הזמן. את אותו מודל אנחנו רוצים להכניס גם לרשתות החרדיות, שם 180 אלף תלמידים, ואת צודקת. בנות בגדול לומדות, ואין שום סיבה שמורה שמלמדת באופקים ילדות בכיתה ז' או ח' מתמטיקה, לא תהיה מסוגלת להיכנס לאופק חדש. אז אנחנו מסדירים את זה, ומה שזה עושה, ואני אומר פה, זה אחד הדברים שאני מאוד גאה בהם. אנחנו עושים פה מהפך לעולם החרדי ומשלבים אותם בתוך הכלכלה הישראלית. זה דבר מבורך, זה יחייב 100% ליבה, יחייב מבחני מיצב ופיזה. זאת אומרת, הם לא יוכלו להיכנס לתוכנית בלי שאותו בית ספר נבחן מה שקורה בבנות, ואז איך אנחנו יודעים שהבנות הן טובות? כי אנחנו בוחנים. הבנים ייכנסו, אם לא, לא ייכנסו לאופק. פיקוח מלא, הכשרת מורים, וכל זה נעשה בצורה מאוד מסודרת, עם תקנות ברורות, זה ממש שחור ולבן. מי שיעשה ייכנס, מי שלא לא. מה התגובות שאתה מקבל בשטח? או שאולי נחלק את זה בין השטח לבין הפוליטיקאים? בדיוק. אז קודם כל אני חייב לומר לך, בעולם החרדי, מצד אחד יש רצון, מצד שני גם הם מרגישים קצת כאילו מאוימים, אבל אני פה בעניין הזה אומר בצורה מאוד ברורה. אני לא מכריח, מי שרוצה, שיבין שהמשמעות היא ליבה מלאה עד כיתה ח', שזה הגילאים, עם מיצבים. שליבה זה אומר מתמטיקה ואנגלית. מתמטיקה, אנגלית, מדעים ושפה. אזרחות? אזרחות זה לא בליבה, אבל כל ארבעת המקצועות האלה, ליבה מלאה. אני רוצה לומר עוד דבר, שגם בתוך העולם, בוא נקרא לזה מחוץ לעולם החרדי, אני חושב שהרבה מבינים בדיוק כמוני את הצעד המדהים הזה וכמה זה יכול לשנות. ויש כאלה שהם מאוד סקפטיים, יש הרבה חוסר אמון, בעיקר במשרד המשפטים, במשרד האוצר, כלפי המגזר החרדי. יש שם אפילו אנשים שאני, צר לי לומר, שמעדיפים שלא יקרה ולא לשלם, רק בשביל להשאיר את המגזר החרדי למטה. אני לא שם. באמת? כן, אני מזהה את זה חד משמעית ככה. יש שם שנאה שמזה מניע אנשים לפגוע במהלך הזה. תן לי דוגמה. אני לא מנסים לעשות הכל, כי אני בא עם תקנות שאני באמת, על כל דבר ששואלים נותן תשובה. אומרים לי, מיצב, אם לא יהיה, אתה תיתן. לא, אני אומר לכם בצורה מאוד ברורה, בית ספר שלא יעשה מיצב, לא יהיה באופק חדש. נקודה, זה כתוב שחור על גבי לבן. אז מה, למה אתם לא שם? כמעט את כל הדרישות של העקרוניות המהותיות האלה קיבלנו, יש פה תהליך מדהים שהולך יחד איתם, הולך יחד איתם, ובמקום להצליח בזה ולהציל את כלכלת ישראל ולהרים את המגזר החרדי לשם, יש גורמים שמנסים לפגוע בזה. מזכיר לי שראיתי חרדים שמבקשים להיכנס לאקדמיה, רוצים, כן, ללמוד לימודים גבוהים, אבל הרצון שהם לא ילמדו חלילה בנפרד, בעצם כל מיני סרס את כל המהלך. כן, כלומר, אתה בעצם מה שאתה אומר, יש פה אולי פחד שהחרדים באמת יהיו חלק מהחברה הישראלית. אני כבר לא יודע להגיד מה המוטיבציות, אבל אין ספק שיש קבוצה מסוימת, מאוד קיצונית דרך אגב, ש בתפיסה שלה זה אולי איזה איום. אני לא תופס את זה איום, ההפך. זו הזדמנות, זה עם ישראל, זה האחים שלנו. אנחנו חייבים כולנו ביחד, כמו שאמרתי בהתחלה, גם בשביל לנצח את המלחמה הזו, חייבים להיות ביחד. וגם פה, גם בחינוך, צריך להיות ביחד ולתת לכל ילד וילדה במדינת ישראל הזדמנות שווה להגיע הכי רחוק שהוא יכול. איפה זה פוגש את הפוליטיקאים החרדים? הם מצד אחד מקבלים הרבה רצון מהשטח, השטח רוצה מאוד להיכנס לתוכנית הזו, המורות, המורים רוצים להיות שם, ולכן הם מצד אחד מחויבים. מצד שני, יש פה שינוי באמת של המציאות. תראי, המהלך הזה של צמיחת הממלכתי חרדי הרשמי, הממ"ח, הוא מהלך ש הוא התחיל מהשטח, הוא לא בא כהנהגה. הוא בא מהשטח. אנחנו כל הזמן אמרנו, מי שרוצה, בבקשה, אבל זה התחיל מהשטח. אז אני לא יודע להגיד, את צריכה לשאול אותם. אני חושב שהם רואים בזה הרבה טוב, ואולי קצת חוששים, אבל אני חושב שהמהלך הזה חייב להצליח.
ויהיו כאלה שזה אף פעם לא ילך איתם. כלומר, מי שרוצה שהילדים שלו ידעו רק יידיש, ולא ידעו אף מילה בעברית, ולא... זה אי אפשר להכריח, אני חושב, ברמה הזו, ולצערי יהיו מוסדות כאלה שכנראה, ויש כמו כאלה, תראי, יש כאלה היום גם בירושלים, שמתנגדים לקיומה של מדינת ישראל, ויש כאלה כמו הפלג הירושלמי שלא מוכנים בכלל לשמוע על גיוס, בעיניי זה שערוריה, חייב להיות גיוס. אני חושב שצריך להפריד בין באמת אלה שלומדים מהישיבות ואלה שלא לומדים, שכן צריכים להתגייס, הם מתנגדים בכלל לגיוס. יש פה מאבק על דמותה של החברה החרדית. אני מוביל מהלך ביחד עם החברה החרדית לחינוך ולהשכלה, שבעיניי פורץ דרך. אז בעצם החברה החרדית הולכת לקראת יותר, נקרא לזה לימודי חול. מה קורה עם החברה החילונית? ועם הלימודי ליבה של מסורת ישראל, שאנשים, שילדים יגדלו פה, ולא יהיו בורים במה שקשור למסורת שלהם. זו בעיה שאני גם מתמודד איתה. אני חייב לומר לך ש... אז רגע, אתה יודע מה? עוד לפני שתענה, עשינו סקר, בוא תראה. האם אתם סבורים ששר החינוך יואב קיש צריך לקדם את הרחבת הלימודים בנושאי זהות יהודית ומורשת העם היהודי? בבתי הספר, 58% חושבים שכן, 36% חושבים שלא, ו-6% אין להם עמדה בנושא. עשינו לך סקר אישי. אני יכול לעשות לך פשוט, אני ב-58%. אני חושב שכן, חד משמעית. אני דרך אגב לא מסתכל, זה לא הדתה, ואני לא מחבר את זה לאירוע הזה בכלל לא. זה החיבור שלנו לארץ, החיבור שלנו למולדת, החיבור שלנו פה כעם. זה חלק מהזהות שלנו והמהות שלנו פה. דרך אגב, גם כשאני גדלתי ולמדתי תנ"ך ולמדתי מורשת, למדתי את זה כחלק מהזהות שלי. לא למדתי את זה בשביל עכשיו על התפילות וללכת לבית הכנסת ולשים כיפה. אני חילוני, אבל זו המסורת שלי, ואני מאמין בה, ואני רוצה לחזק את זה. חד משמעית, אני אומר כן. עכשיו השאלה איך עושים את זה. וצריך להבין... מאיפה באה לדעתך המילה הדתה? אני שומע, זה האנטי כאילו, כלפי מהלכים שמחברים, שאתם מנסים לחבר את זה לשם. כן. אבל אני אומר... פשוט זה... אני אגיד לך מה אני חושבת, אם כבר שאלת. את שאלת, קצת את התשובה, אז בבקשה. אבל אני חושבת שזה פשוט מילה שנועדה להפחיד. נכון. זאת מילה שמישהו חשב עליה טוב טוב לפני נכון, שהוא רוצה. אז אני אומר, זה האנטי. זה אלה שמנסים לגרום למי שכן רוצה להתחבר לזהות שלו, להתרחק. לא מאמין בה, ואני גם, היא לא מעבר מבחינתי פקטור. אבל מה כן צריך לעשות? צריך להבין שמערכת החינוך, ביום אחד להזיז את זה מאוד קשה. והמערכת גם, אני מודה, אחרי עשרות שנים שבהם זזה למקומות, אולי שעכשיו צריך להחזיר אותם. אז התחלתי בקביעת רף מינימום של לימודי תנ"ך שלא היה לפני כן. ואנחנו... שכמה זה יהיה בשעות שבועיות? במינימום שעה בשבוע, תארי לך שיש בתי ספר שאפילו את זה לא היה. את שואלת אותי, אני חושב שזה לא מספיק. אבל לוקח זמן בשביל לעלות. זה לא יכול, אתה לא יכול ביום אחד לעשות מהפכה, זה דברים שאתה בונה אותם. אתה צריך לעבוד עם השטח ביחד, לצרף את המנהלים ואת המורים. אז זה דוגמה למהלך אחד שעשיתי. אנחנו עכשיו באמת מגדירים את לימודי הליבה. אני חושב שתנ"ך צריך להיות כחלק מלימודי הליבה. דיברת קודם על אזרחות, אני חושב שגם תנ"ך צריך להיות. כן. אז יש פה שאלות שאנחנו עכשיו עוסקים בהן. חד משמעית, אני אומר לך... שעה שבועית זה לא מספיק. אני מסכים איתך, אבל תביני שאפילו זה לא היה. כן. תארי לך לאיזה מערכת... זה באמת מדהים. תארי לך לאיזה מערכת נכנסתי. אז אני עובד ומשנה ומתקן, וזה לוקח זמן. אני עובד, דרך אגב, יש אולי מילה טובה להגיד גם על ארגון מהירים, שעושה עבודה מצוינת בשטח, ושאני שומע מהם שיש בעיות, אז אני מטפל בהם. בסוף, זה צריך לבוא מלמטה למעלה, אנחנו צריכים לגייס את השטח. גם מלמעלה למטה. בסדר, אנחנו צריכים לגייס את השטח, ואנחנו נעביר את ההנחיות. לא מתעלם, אני מלמעלה שם, אבל אם השטח לא ירצה, יש פה בעיה. אני חייב לייצר דינמיקה חיובית שתוביל לשינוי. כי כמו שעכשיו ינסו לכפות על, סתם דוגמה, על מוסדות, נגיד, של הממלכתי דתי, תפיסות שאתה, אתה חייב לבנות את זה, גם מלמעלה, כמו שאנחנו באים, וגם בתמיכה מלמעלה. אז אני רואה את הלהט שלך לעשות שינויים ולהביא את מערכת החינוך למקום טוב יותר, וכל זה דורש שאתה תמשיך להיות שר, שהממשלה הזאת תמשיך להתקיים. יחד עם זאת, אנחנו רואים... טוב, האופוזיציה עושה הרבה כדי שהיא תיפול, אבל גם בתוך הקואליציה, השר גלנט שיוצא נגד ראש הממשלה, כיפופי ידיים, הדלפות, מה קורה? תראי, קודם כל, אני חד משמעית מסכים איתך. אני חושב שדברים שהתחלתי במשרד, אני חייב להמשיך ולוקח זמן עד שדברים זזים. תן לך דוגמה לעוד דבר.
וזה הנושא של אקדמיה כבר בתיכון. אנחנו מכניסים את האקדמיה לתיכון, יש לנו 20,000 תלמידים שעושים קורסים אקדמיים מכל האוניברסיטאות, הם עושים את זה בלמידה דיגיטלית, נבחנים באוניברסיטה, כיתה רגילה, במקום וואו. בגרות מקבלת נקודות זכות באוניברסיטה. רגל זה... כבר בדלת. רגל בדלת, זה פריצת תקרת זכוכית, זה יכול לבטל את הפסיכומטרי, יש פה כל כך הרבה דברים טובים, ולכן היציבות של הקואליציה וההמשך של הקואליציה לעוד שנה נוספת זה קריטי, אני חושב שזה אפשרי, הדבר המרכזי כרגע זה להעביר תקציב ואת חוק הגיוס, אני חושב ששני הדברים האלה תלויים אחד בשני, אני מאוד מקווה שנוכל להבשיל, אני חושב שגם בחוק הגיוס יש הבנה גם במגזר החרדי שמי שלא בישיבות צריך להתגייס, הצבא חייב 3,000 שיתגייסו, זה המינימום, זה צריך לקרות, הצבא חייב לקבל את מה שהוא צריך. טוב, וזה, פתחת עוד נושא ואנחנו כבר לקראת סיום, אבל בשביל זה הצבא גם צריך לדעת מה הוא רוצה ואיך וכולי, זה תהליך. אנחנו חייבים לעשות את המקסימום כדי, בטח בתקופה הזו של המלחמה, אז מה היית אומר לשר גלנט שמרגישים כל הזמן כאילו ככה... מרעיד את הרצפה תחת הקואליציה. אני אומר לשר גלנט, הוא שר הביטחון, צריך להביא את הניצחון של המלחמה, וצריך לעבוד בשיתוף פעולה מלא עם ראש הממשלה והקבינט. זה לא קורה עכשיו מספיק? אני לא יודע, אני שומע כל מיני דברים, שמענו התבטאויות, זה מיותר לחלוטין. צריך לעבוד ביחד, וצריך ביחד להיות בשביל נצח גם ברמה הזו, כמו הרמה של כל עם ישראל. שר החינוך יואב קיש, תודה רבה על השיחה המעניינת הזאת, ויש לך הרבה... עבר הזמן, אני... עבר הזמן. חושבת פה עוד 20 דקות בשביל. גם אני הייתי שמחה. אני מודה לך, אני מאחלת לך בהצלחה. הרבה פעמים חינוך נדחק כאילו לשולי החדשות, אבל בסוף בסוף זה הדבר הכי חשוב שקורה במדינה. תודה רבה. תודה רבה.